דקות של כדורסל, 3-3 לאט, אורן, פרדי משלשה, זאת אמיתה בכל מה שקשור לכדורסל הישראלי שהם שומרים לא טובה. אחד מהם עשר עכשיו. פרדי לשלוש, פרדי משלשה שנייה, שוויל שלא יעשה במצח החוץ להריבון של אורן, דעת את הקדימה אליהו, פרדי מפתין לשלשה שלישי, פסק זמן של רמי אדם. לא משהו, אבל היו 20, כמה? 28? פדי שולח את ברקימור, אף אחד בבאר שבע לא יורד להגנה בכלל. עכשיו 5-3 במעבר, סווין ברקימור מגיע וחודם את הכדור, פדי כבר רץ קדימה, אמר יחד איתו, פדי ניקח את זה לבד. רואים ממנו, אבל הייתה מסירה מדויקת בדיוק בצפון המחר. עוד עיבוד כדור, שני ברציפות, אליהו לפדי, פסק זמן רמי אדר, וכל העבודה הטובה ירושלים רצה בכל הזדמנות שיש לה. שוב אליהו מחזיר לפנדי, פנדי לשלוש,